все, скоро в Америку поедем. Зальман. Твой сын сказал, говорит, я хочу говорить с Зальманом. Боли по. Шармута, боли по. Неме. Боли по. Маня, ты меня ты короче. Намат мы вам взяли, ты Зальман. Намат ты короче, Шармута, я Маня. Лям, а не у его там? А не у его Шармуту. Мат. Ты знаешь, как Шармута, чем, а мать? Они если шало Шармуту, они куля Шармут то ели. דבורה, דבורה, קח אותה בידיים. אני אקח אותו, תיקח אותה אתה. אתה גבר עם גבר, אני אישה. מה, את אישה? כן, אז מה, אני גבר? שיהיה לי זריחה זה אני. עומד לך בבוקר. כן, בבוקר, מוקדם? לא מוקדם, שאני אקום, אני אזין ואני אתן לך. כן. תן לי לנוח, אני אפשר. אונגה, את פרידוש בהיבר שיהיה כדה... утром рал. Во, выпадя лахет, выпадя.